על פרק שני של ניאו סופש באשדוד. וואלה, חיים יפים, חיים מטורפים. אין מה לעשות, סופש. נגיע עוד מעט לסקייט פארק ומה שיהיה יהיה. אבל נו, היה הומו, לא הביא את הכבשים כי הוא אפס. הומו חזר! הומו חזר! הלאה, בונים סקייט פארק. כן לנו חיים. Gonna crack a rib when I get home. I'm gonna bury you. אותנו משטרה. משטרה יא בת שאו. מצאנו לה בוגנת! טוב, אני די סיימתי את הסשן שם אצל יצחק המצחיק. אני חושב שאני אתקדם קצת לים. לראות אותו, כאילו, למה לא? כזה להסתובב, אני אגיד שלום המשפחה שלי. ואני אמשיך את היום שלי. Gonna crack a rib when I get home. I'm gonna bury you in my favorite hole. I made a bloody man. So וואלה, נמאס לי לעשות את זה, כי אני מרגיש כל כך סנוב. אז לא, אני לא ממשיך לצלם לכם שאני הולך פה בים היפיוף של אשדוד. אתם תחכו שאני אגיע לסקייט פארק תוך 3, 2, 1 בום בוקלט. אין לי כוח ללכת לסקייט פארק, אני כבר אלך למונאות, אני אתן לי כזה סשן שם. חמד מדי. Bury you in my favorite hole. I made a... וואו, אני גמור, אני פאקינג גם לא יודע מה לעשות. אני לא יודע מה לעשות. אני יודע מה לעשות. הבור, סלו, שקווה שצצאו. טוב, אין לי כל כך איפה להמשיך את הסרטון כי די נגמר ואני עכשיו הולך מאשדוד, אז פה היה חלק ב' של ניאו באשדוד. אללהו אכבר! טוב, עכשיו באמת אללהו אכבר! Gonna crack a rib when I get home.